עליתי ארצה לבד, אני יורדת, ואז מקבל אותי פקיד עלייה, ואז אומר לי, לידיה, את חייבת להחליף את השם שלך. אני התחלתי בבכי של כל החיים שלי. אני עזבתי אמא ואבא ועוד אחות קטנה בעיראק, ואתה רוצה להחליף לי את השם, זה הדבר היחידי שבאתי איתו. ואז אני באנגלית אומרת, you can't change my name. My parents gave it to me. You can't change it. I don't want to take... מהבכי שלי ומההיסטריה, הוא עזב. אבא שלי שהאמין שהוא פטריוט מושבע, היה סוחר נדלן, כל מי ומי היו חברים שלו, ומצבנו הורע שהייתה מלחמת ששת הימים. כאשר התחילו הגופות של העיראקים מגיעות לעיראק, הפכנו מיהודים לציונים. ב-1968 באו ביום שישי גשום, לאחר שאכלנו את ארוחת הצהריים, את הקובה שוונדר, את הקובה אדומה, אנחנו מקבלים צלצול עצבני בדלת, אנחנו מסתכלים אל שער הבית ורואים 5 אנשים עם משקפיים שחורות, נכנסו הביתה כשפתחנו, שלפו אותו מהמיטה עם הפיג'מה, כפתו את ידיו, חיסו את עיניו. אני זוכרת שאני אמרתי להם, לאן אתם לוקחים את אבא? שמו את אבא בתוך מכונית, ומאז לא שמענו מאבא 9 חודשים. אנחנו לא יודעים אם הוא חי או מת. והבכי לא הספיק יחד עם הגשם שירד. אמא שלי הזדמנה ליד משרד ההגנה העיראקי, ורואים אותה בוכייה. אחד מהשוערים שלח קצין ושאל את אמא, אוכתי, לש דה טיפצ'ין? ואז היא מראה לו את התמונה של אבא שלי, ואמרה להם, אנחנו לא יודעים אם הם חיים או מתים. הוא אומר לה, גברתי, רק אחד יכול לעזור לך. קוראים לו סדאם חוסיין. אמא שלי למחרת לוקחת את הרכב שלה, נוסעת ושואלת ליד הבית, זה הבית של סדאם? הוא עונה לה, אהלה סדאם. ואז הוא מאפשר לה להיכנס. אומר לה, שנו אינתו? אמר לו, נחנה בני נבי מוסה. אז הוא אומר לה, אני אעיין בתיקים, תבואי בעוד שבועיים. כשחזרה עוד שבועיים, סדאם לא היה בבית, ואז היא מתיישבת על הרצפה, יחד עם אמא שלו, סג'דה ואחותו, שותים תה, ואומרת לה, הוא יעונה, אבל הוא יצא שלם מזה. כמובן, אמא בוכייה, היא חוזרת והוא אומר לה בטלפון, תגידי לה שתבוא בשבוע הבא. אמא מגיעה בשבוע הבא, ובעצם, אמא שלי לא הורשתה להיכנס, אבל סדאם עמד בשער הבית, ושימו לב מה הוא אמר לה, אם הם ימצאו כאשימים, הם ייתלו. הוא לא נתן לה את האופציה השנייה. אמא שלי הגיעה הביתה באותו יום, אני זוכרת את היום הזה כמו היום. היא חוזרת ונותנת לטמה על הפנים שלה. יעשו לו כמו עדס. עדס זה אדם שב-1948 תלו אותו שוב, יהודי על לא עוול בכפו. בינתיים, ב-27 לראשון, 69, תלו 9 יהודים על לא עוול בכפם. בעצם, אחרי התליות האלה, קמה צעקה בעולם. ואז שפטו את אבא שלי ואת דודי ל3 שנים. הם כבר היו שנה ו8 חודשים תחת העינויים, והעברו לכלא בעקובה ליד דיאלה, ושם אני פעם ראשונה הלכנו לבקר אותו. למה בעצם באמת קלו אותו ולא הוציאו אותו להורג? אני חושבת שבזכות סדאם חוסיין. היא הצילה את החיים שלו. נכון, נכון. בשבילהם זה עוד אחד, בשבילנו זה אבא. אני חושבת שהוא הריץ אותה. הוא הריץ את אומץ ליבה. היהודים לא עשו את זה. לא חושבת שהרבה באו אליו כדי לבקש ממנו רחמים. מתי אתם מגיעים לכאן לארץ? בהתחלה נשלחתי לקיבוץ גברעם, אחר כך הועברתי לקיבוץ גן שמואל, ו-43 שנים עבדתי בגימנסיה עברית הרצליה. נהניתי מכל רגע, ואני מקווה שהמורות של הנכדים שלי יגידו את אותו דבר שיפרשו.
זה מה שכתבה לי אחותי לפני שהיא ברחה, כי אני נשארתי עם אמא. אדעו אן אראקום בחיר וסחה. אנ קריב ודירי בלק על הבאבא ומאמא. לאן הם אל אסל, תאכדי, נחנה בלאהם מנסוושים.